חזון עובדיה, כה אמר אדוני אלוהים לאדום, שמועה שמענו מאת אדוני, וציר בגויים שולח, קומו ונקום עליה למלחמה, הנה קטון נתתיך בגויים, בזוי אתה מאוד, זדון ליבך הישיאך, שוכני בחר וסלע מרום שבטו, אומר בליבו מי יורידני ארץ, אם תרביה כנשר ואם בין כוכבים שים קינך, משם הורידך נאום אדוני, אם גנבים באו לך, אם שודד לילה, איך נדמת הלא יגנבו דיים, אם בוצרים באו לך, הלא ישאירו עוללות, איך נחפשו עשיו, נבעו מצפוניו, עד הגבול שילחוך, כל אנשי בריתך השיעוך, יחלו לך אנשי שלומך, לחמך ישימו מזור תחתיך, אין תבונה בו, הלא ביום ההוא נאום אדוני, והעבדתי חכמים מאדום ותבונה מהר עשיו, וחתו גיבורך תימן למען יקרת איש מהר עשיו מקטל, מחמאס אחיך יעקב תכסך בושה ונכרעת לעולם, ביום עמדך מנגד, ביום שבות זרים חלו ונוכרים, באו שערב ועל ירושלים ידעו גורל, גם אתה כאחד מהם, ואל תרא ביום אחיך ביום נוכרו, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תרדל פיך ביום צרה, אל תבוא בשער עמי ביום אדם, אל תרא גם אתה ברעתו ביום עדו, ואל תשלחנה וחלו ביום עדו, ואל תעמוד על הפרק להחריט את פליטיו, ואל תסגר שרידיו ביום צרה, כי קרוב יום אדוני על כל הגויים, כאשר עשית יעשה לך, גמולך ישוב בראשך, כי כאשר שתיתם על הר קודשי, ישתו כל הגויים תמיד, ושתו ולעו, והיו כלא היו, ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר. וירשו הנגב את הר עשיו, והשפלה את פלישתים, וירשו את שדה אפרים ואת שדה שומרון, ובנימין את הגלעד, וגלות החל הזה לבני ישראל אשר כנענים עד צרפת,
וגלות ירושלים אשר בספרד ירשו את הערי הנגב ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו והיית על אדוני המלוכה גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.